You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a דורש טיפול רפואי מיידי, הפתוח. קצת מבהיל, לא? להתחושי. שאם תוכלו לעצור את המזון, הצעקות ישתתקו. אם נצליח להציל צופים חפים מפשע, תפסיקי לקום באמצע הלילה ולשמוע את הצעקות. זה משני. מה מניע אותו? מה גורם לו לבצע את זה? גוהץ, זה מקופל עם עיטורים יפים כאלה, אלוהים, מה סבא שלה עשה? זאת אומרת, כאילו אני יודע שגם היא דור שלישי, אבל אני פשוט לא יכול לעשות את זה, זה ישבור לסבתא שלי את הלב, ולא יפמרים, היא הייתה ברושוויץ ובמיידנק. Ha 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 ha!